שלום לכולם. אתם תראו שיש חלקים בעבודה שלי שקצת משיקים אולי, או סותרים, או מגבילים, כל מיני חלקים בעבודה של יאקי. אז אני מרים, אני עובדת סוציאלית בהכשרתי, אני בוגרת תואר שני בפקולטה למשפטים, וכיום, ממש לאחרונה, התחלתי לעבוד כרכזת סמכות וחונכות בחברת דואר האזרחי. אני אתחיל בעצם מהסוף, שהמחקר הזה הוא על הגבול ונע על הרצף של האישי והמקצועי. כשמצד אחד היו חלקים שאני הייתי צריכה מאוד להרחיק את עצמי, את הסיפור האישי שלי, כי אני גם מתמודדת עם הפרעה פסיכיאטרית, אז הייתי צריכה נורא להרחיק את עצמי כדי לאפשר לעצמי לשמוע את הסיפורים של המרואיינים. אני ממש ערכתי רעיון אישי עם המנחה שלי בשביל לפנות את עצמי ואת הסיפור שלי, שהוא בעצם, אני לא אגיד מקביל, אבל אני חלק מאוכלוסיית המחקר אותה חקרתי. כאילו יש איזשהו רצף של פנים חוץ, שמצד אחד אני חוקרת ומצד שני אני גם חלק מאוכלוסיית המחקר אותה חקרתי. למה בכלל לחקור? לא אמרתי, אבל אני בדקתי סטודנטים לעבודה סוציאלית שהם מתמודדים בהפרעה פסיכיאטרית. סטודנטים או כאלה שסיימו לפני שנה-שנתיים. אז באופן כללי, מדברים על זה שסטודנטים עם הפרעה פסיכיאטרית נושרים באופן הרבה יותר משמעותי מהלימודים, לא מסיימים את הלימודים, ורק הם נקשיים מתוך ההפרעה הפסיכיאטרית שלהם. עכשיו, בסטודנטים ממקצועות טיפוליים, נוסף על הקשיים הרגילים, יש להם קשיים נוספים שמתווספים להם. ועל זה בעצם המחקר שלי ידבר. עכשיו, כשהתחלתי את המחקר, אז הייתי בטוחה שאני הולכת לדבר על מורכבויות והאתגרים בלימודים, בחומר הלימודי, במפגש עם סטודנטים אחרים. הייתי בטוחה ששם יהיה המוקד. ורק כשניתחתי את הרעיונות, בעצם הבנתי שיש תמה מאוד מאוד משותפת, שהיא המעבר מחוויה של מטופל למטפל מטופל. עכשיו, הסטודנטים, כנראה בגלל שהם מגיעים ממקצוע טיפולי, הם השתמשו במונחים של מטפל מטופל, מטופל מטפל. לא דיברו על צרכנים לפני שירות, אני גם לא גייסתי דרך צרכנים לפני שירות מרואיינים, ורק מרואיין אחד קיבל שירות מצרכנים לפני שירות. אז למה בעצם יש קושי נוסף לאנשים שמתמודדים עם הפרעה פסיכיאטרית והם סטודנטים לעבודה סוציאלית? במקצועות טיפוליים הרבה פעמים לומדים מקצועות, נגיד פסיכופתולוגיה, יש את המחקר עם הפרט, מקצועות שהם מאוד נוגעים בחיי הרגש ובנפש האדם. ואז יכולים להיות נקודות מפגש בין הקושי האישי של הסטודנט לחומרים שהוא למד. חוץ מזה שבמקצוע טיפולים שאני דיברתי עליהם, כבר בשנה הראשונה, או שנייה, מתחילים הכשרה מעשית בשדה, פרקטיקום, מה שמאפשר איזושהי כבר למידה והתפתחות של הזהות המקצועית כמטפל. בעוד שהסטודנטים שלי הם גם מטופלים, לא שלי, אבל לא שלי. אז כמו שאתם רואים במקצועות טיפוליים, בייחוד בעבודה סוציאלית, יש איזה מין תקרת זכוכית נקרא לזה, שהרבה פעמים מונעת מסטודנטים, כאילו, מצד אחד עבודה סוציאלית הרבה פעמים מדברת על העצמה, על רצון לעזור לאדם, אבל כאילו זה עד גבול מסוים, וזה לא רק אני מדברת על זה, זה גם הספרות. שיש איזשהו קושי, מה? היא מדברת. אני מדברת על זה. לא, היא מדברת. הספרות. הדגש הוא אני מדברת על זה, על העצמה. כן, עבודה סוציאלית. רק מדברת ולא עושה, לפני שעבדת. כן, כן. אוקיי, לקח זמן, אבל הבנתי. אבל עדיין, הרעיון שמטפל יכול להיות מטופל, הוא לא רעיון חדש. זה מצחיק, אבל זה כאילו בעבר היה יותר מקובל מאשר היום. יש את המושג The Wounded Healer, המטפל הפצוע, שהוא בא לתאר אנשים שמתוך הכאב האישי שלהם, נותנים ומסייעים לאחרים. פרויד, יונג, מרגרט ליטל, הם רק חלק מהאנשים שכולנו גדלנו עליהם, שבעצם השתמשו בחוויות והקושי שלהם לפתח תיאוריות שעכשיו זה הבסיס לא הכל טוב, יש גם הרבה חששות, ויש איזשהו פער על מי בעצם התפקיד של האוניברסיטה או של המערכת הלימודית להגן. האם האחריות שלה היא על סטודנט שמתמודד עם הפרעה פסיכיאטרית, או האם האחריות שלה זה על המטופל של הסטודנט בהכשרה המעשית לצורך העניין. והחששות מתחלקות לשני החלקים האלה. יש חששות שנוגעות למטופליו של הסטודנט, וזה בשל מצבים של שבירת גבולות, הזדהות יתר, שיקול לקוי,
או קושי, כמו שגם יפקי דיבר עליו, וזה גם קושי אישי שלי במהלך המחקר, להפריד מהסיפור האישי שלהם, ומרגשות שלהם, ומרגשות של המטופלים. ויש גם חשש שפשוט המפגש עם מטופלים, בעלי סיפור דומה או שונה שלהם, יגרום לאיזשהו לחץ, להחמרה של המחלה. כן. שליאן, המרואיינים, ידעו שגם את... שאלה מעניינת. חלקם ידעו. אני אגיע לזה בגיוס של המרואיינים. גייסתי דרך כל מיני פורומים, רשימות תפוצה, דרך התוכנית להשכלה אקדמית מתמחת, בכדור שלד. עכשיו, חלק, בגלל שהם הכירו אותי מפורום שניהלתי, ידעו שאני מתמודדת בעצמי, וחלק לא. איך הם הגיעו? האמת היא שזה משהו שלא מספיק התייחסתי אליו, לצערי, ולא עשיתי איזושהי בדיקה של חלוקה של בין אלה שידעו לבין אלה שלא ידעו, ואיך הם הגיבו, ואיך זה השפיע על הסיפור שלהם, ועל הדרך שבו הם סיפרו לי. כן, אני אגיד שהייתה מישהי שדיברה, ואז היא אמרה, ואיך זה בשבילך? את גם מרגישה את זה? אז אמרתי לה, אני אשמח לשתף אותך, אבל בסוף המחקר. ניסיתי כן, בסוף הרעיון, ניסיתי כן איכשהו, בכל זאת לשמור על הגבול, ושהסיפור שלי לא יתשתש בתוך הסיפור שלהם. אז לצד החששות והחסרונות יש גם רווחים. כולם מדברים על הידע שמגיע מתוך ניסיון ועל איך הוא משפיע על הקשר ועל הרגישות ועל האמפתיה. וזה לא דווקא לאוכלוסייה דומה להם, זה יכול להיות בכלל כלל האוכלוסיות. DRC זה איזשהו מחקר ענק שנעשה באנגליה, שבדק סטודנטים לעבודה סוציאלית, סטודנטים לסיעוד וסטודנטים לחינוך הנפשי. אפשר לעשות שאלה על המתודה? כן. אבל איתה הגיע לזה, אני... לא, אבל אולי זה קשור יותר ככה לסיפור שלה. את חושבת שאם היית חוקרת שלא עם הסיפור האישי שלך לא מתמודדת, היה משהו אחר במחקר, כאילו היית חוקרת בצורה אחרת? היה לי, אני יודע על האמת, שהיה לי מאוד קשה בשלבים מסוימים של הניתוח להפריד את עצמי. הרבה פעמים אפילו המנחה שלי נגיד קראה איזשהו טקסט, אני אומרת, אני בטוחה שלא כתבת את זה? וגם אני הרבה פעמים אמרתי, וואו, וואו, זה מילים שלי. זה לא מילים שלי, זה מילים של מישהו אחר. אז באיזשהו מקום, היה למחקר הזה רווחים גם בשבילי להרגיש שאני לא לבד, שיש עוד אנשים, שאני לא... זה נראה לך על השאלה אם את חושבת שהיו רווחים, מה שאת חושבת שהם היו רווחים מזה שאת חוקרת שגם מתמודדת, או היו, וגם מה היו ההפסדים שחוקרת מתמודדת. אוקיי. האם זה אפשרי, אני אענה על זה בסוף, תזכרי. בסדר? אוקיי. לא כל מי שהוא מתמודד עם הפרעה פסיכיאטרית אוטומטית יכול להפוך לסרטן התנשרות, מטופל, מטפל, איש מקצוע. כלומר, זה שני דברים. זה גם עצם המגבלה, אבל זה גם הדברים שיש לך מעבר. אם מישהו יש לו הפרעה פסיכיאטרית, הוא לא מתמודד איתה כמו שצריך, יהיה לו מאוד קשה לעזור לאחרים. אז השיטה, אני אעבור עליה ממש בקצרה, זה גם מחקר חוטני נרטיבי באמצעות רעיונות אישיים, רעיון עומק חצי מובנה. בשיטת הגיוס, כן, שיטת הגיוס אמרתי שבעיקר דרך כדור שלג, חבר מביא חבר, רשימות תפוצה במייל, פורומים שונים. כן, אני אגיד שזו אוכלוסייה קשה להשגה, מה שאומר שכאילו זה אנשים שהם לא נחשפים בפני עצמם, בדרך כלל. וכדי להשיג אותם במרכאות, היה צורך בשילוב של כמה סוגי תיונה, אבל אני לא יודעת את זה. אוקיי. אוקיי. חקרתי 12 מרואיינים בכל טווח ההפרעות הפסיכיאטריות. מה שהנתון המעניין הוא שרובם נתנו טיפול תרופתי והיו במעקב פסיכיאטרי גם במהלך הלימודים וכולם היו באיזשהו טיפול פסיכולוגי, הרוב גם במהלך הלימודים. כשהיו 7 מתוך המרואיינים, 60% אושפזו, בין 5-1 אשפוזים, שוב חלקם גם במהלך הלימודים. גם במהלך הלימודים.
זה רק עבודה סוציאלית? אני בלכתי רק עבודה סוציאלית. כדי באמת לשפר על צריכות המחקר, זה קצת מה שדיברתי בהתחלה, היה מאוד חשוב לשים את המקום האישי שלי בצד, כדי שאני אתפנה לשמוע את הסיפורים של המרואיינים. זה גם באמת קיימתי איזשהו רעיון אישי, המנחה שראינה אותי, וזה היה ניסיון לשים את זה בצד, אני לא אגיד שזה תמיד עבד, אבל לפחות ניסיון. אז הממצאים, זה הדבר המעניין ביותר. היה לי מאוד קשה בהתחלה, כל הזמן ראיתי סיפורים, כל אחד מסיפור האישי היחידי שלו. ולקח לי זמן לראות שבעצם קיים איזשהו תהליך משותף שכולם עוברים. כל אחד עבר אותו באופן שונה ובאופן ייחודי, אבל תהליך המשותף לכולם. תהליך שבעצם מדבר על המעבר מחוויה של מטופל לחוויה של מטופל מטופל. זה היה משהו שהיה משותף לכולם. אני חושבת שכל התואר שלי הייתי בתוך הסיטואציה, המתח הזה, מטפל מטופל, ומה זה החיה הזאת, היוצאת דופן הזאת של מטופל שהוא גם מטפל. אם בכלל אפשר, אם זה פר נגיד המטופלים שלי, שאני המטפלת שלהם ואני בעצמי מטופלת. וכל הזמן הייתה לי את השאלה הזאת בראש, כי גם רוב הזמן הייתי או בטיפול כזה או בטיפול אחר או במסגרת כזאת או אחרת. זאת אומרת, תמיד כשאת יושבת בשיעורים, זה נורא ברור באיזה כיסא את. כיסא של המטפל, כיסא של המטופל, יש שם שני כיסאות. את לא יכולה לשבת בשניהם, תחליטי. ואני ישבתי בשניהם ואפילו בו זמנית. כמובן שלא הייתי מטופלת של המטופלים שלי, אבל כן, הייתי מטופלת בזמן שטיפלתי. זאת הייתה חיה יוצאת דופן, ואף אחד לא דיבר על זה, לא במעבדה, לא בשיעורים, לא בכלום כאילו. אז זאת דנה, והיא מדברת גם הרבה על בדידות, ועל הפער הזה, בין זה שאתה, כאילו, זה לא מדובר, אתה לא יכול להיות בשניהם. כל הזמן אומרים לך, אתה או זה או זה, או מטופל או מטופל. וכאילו, המחקר הזה בעצם הראה שיש קבוצה חדשה שהיא, של מטפלים שהם גם מטופלים, למרות שהם עדיין סטודנטים. אז תהליך כולל ארבעה שלבים, שכאשר השלב הראשון הוא שלב מקדמי בעצם שמתרחש עוד לפני הכניסה ללימודי העבודה הסוציאלית, שלב שבו יש איזשהו גישוש והתקרבות לעולם הטיפולי, ומגע עם אוכלוסיות שונות מהן. השלב השני זה שלב שאפרופו סטודנטים שהם לא מתמודדים, הוא מקביל באיזשהו אופן להתפתחות מקצועית של סטודנטים אחרים. וזה שלב ששואלים הרבה פעמים אם זה אפשרי, אם זה ייתכן, האם אני יכול להיות מטפל שהוא גם מטופל, ומתלבטים איפה הם במקום הזה. בשלב השלישי כבר קיימת הבנה. עכשיו חשוב להגיד שלא כולם מגיעים לשלב השלישי, יש כאלה שנתקעים בשלב השני ונשארים שם, כאשר בשלב השלישי כבר קיימת הבנה שאפשר להיות מטפל שהוא גם מטופל, שזה אפשרי הסיטואציה הזאת. השלב הרביעי המתקדם ביותר זה השלב שבו הסטודנטים מכירים ביתרונות שלהם בכך שהם גם מטפלים וגם מטופלים, שזה שלב שלא כולם הגיעו אליו. אני כן אגיד שהתהליך הזה דינמי, אפשר לזוז משלב לשלב בהתאם למצב שבו הסטודנט מרגיש. כלומר, זה לא מקובע, אני בעצמי, תוך כדי שערכתי את המחקר, כל הזמן שאלתי את עצמי איפה אני נמצאת, וראיתי שלפעמים אני בשלב השלישי, לפעמים אני בכלל בשלב השני, גם תוך כדי העבודה המקצועית שלי בשטח, אז זה מאוד תהליך דינמי. אנחנו נעבור עכשיו על השלבים השונים, שזה, טוב, השלב הראשון, זה מאוד מעניין לראות איך הגישוש וההתקרבות הזאת למקצוע הטיפולי מהצד השני של הגדר, כאשר בעצם בדרך כלל הסטודנטים המטופלים רגילים להכיר את המערכת הפסיכיאטרית מבפנים, ופתאום עכשיו הם עוברים צעד. וכמו שיריב אומר, זה התחיל בעצם מזה שבמשך תקופה ארוכה התנדבתי במועדון אנוש בעיר. זה היה אחרי אשפוז, אחרי איזושהי תקופה שהייתי באשפוז יום, והגעתי למסקנה שכדי לצאת ככה מההשתבללות הזאת פנימה, אני צריך לגעת באנשים אחרים, לדבר עם אנשים אחרים. ואחרי קצת ככה גישושים, הגעתי להתנדב במועדון אנוש בעיר. זה היה המגע הראשון שלי אי פעם עם אנשים שמאובחנים עם איזושהי בעיה נפשית. עד אז כל העולם הזה היה כאן נעלם. ומה שממש צועק מתוך הציטוט הזה, זה שהוא אומר שזה היה המגע הראשון שלו אי פעם עם אנשים שמאובחנים עם הפרעה פסיכיאטרית. כאשר משפט קודם, הוא אומר שהוא היה באשפוז פסיכיאטרי. זה ממש איזשהו שיט בנקודת מבט. כאילו פתאום עכשיו הוא מסתכל על אנשים מהפרעה פסיכיאטרית מהצד המתבונן, מהצד המטפל, המלווה, באיזשהו שם. כן, כן. אני חושב שזה גם במקצועות אחרים. אני יכול לתת תגובה אישית, אני פיזיותרפיסט,
טרפיסט, פעם ראשונה ששכבתי בגב עם הזלפה של סירקטן, פתאום ככה שהסתכלתי לתקרה, הבנתי מה זה כאב גב פחות או יותר, ואני מטפל לא מאתמול בבוקר בכאבי גב. פיזיותרפיה, ריפוד עיסוק, סיעוד. זה משהו במקצועות הטיפוליים שזה... עם דגש על אלה שכבר מתחילים את ההכשרה שלהם. כן, בדרך ההכשרה כבר מתחילים לקבל את זה לזהות המטפלת. השלב השני. השלב הזה זה כבר מתרחש כבר בתוך לימודי העבודה הסוציאלית, כאשר הם כבר באמת רוכשים את הזהות המקצועית שלהם. והשלב הזה בעצם מעלה כל מיני שאלות, האם אני יכול, האם זה אפשרי? כאשר אני אקדים ואומר שגם סטודנטים, כל סטודנט עובר איזשהו תהליך, תהליך התפתחות מקצועית. ומה שמעניין לראות שהשאלות שסטודנטים באופן כללי שואלים, וזה אני אומרת מהספרות, הם שונים מהשאלות שהסטודנטים במחקר הזה שאלו את עצמם. אם הסטודנטים באופן כללי שאלו את עצמם בעיקר שאלות של האם יש להם את המיומנויות המתאימות, האם יש להם את ההכשרה המספקת, פה הם שאלו שאלות יותר סביב תפיסת העצמי, לזהות העצמית שלהם. כן, היו גם שאלות בכיוון האם פורמלית זה אפשר? לא. יותר בתחושה אישית האם זה אפשר. אתם לא עסקו, האם... לא, זה יכול להיות כאילו כולם נחשפו. הרוב לא נחשפו במהלך הלימודים. הייתה להם השנייה שזה לא שאלה. אני לא יכולה לדוגמה של שאלה, זאת אומרת, מתחום עצמי של סטודנטים... סטודנטים באופן כללי או סטודנטים מתמודדים? אז אתם תראו. כאילו באיזשהו מקום אני מרגיש שאני לא, שאני עכשיו לא בדיוק זה ולא זה. לא שאני גם זה וגם זה, אלא שאני לא זה, לא בדיוק בזה ולא בזה. אבל אני מסתכל על זה כדרך הטבע, כאילו, כי כך זה צריך להיות. שאי אפשר להיות כל הזמן בצד הזה, או-או. זאת אומרת, שזה לא יכול להיות רק בצד הזה, או רק בצד הזה, שיש איזשהו שילוב. זה בעצם, מראה לי... לא, אבל יותר, תאבין את זה. מה? אוקיי, מה שהוא בעצם אומר, לפי מה שאני מבינה, כמובן, כי אני לא הוא, זה שהוא לא, שהוא יוצר איזושהי קבוצה חדשה, שאין, לא גם וגם, וזה בעצם קצת, אני כן, הרוב כן דיברו על זה שהם גם מטפלים וגם מטפלים, או לא זה ולא זה, אבל הוא אומר, אני משהו ייחודי, משהו שלא קיים, הוא הרגיש מאוד לבד, ותחושת הבדידות היא שזורה פה בכל הרעיון. אני חושבת שהאשפוזים שלי הם היו אירוע מאוד מטלטל במהלך לימודים, ואני חושבת שהקטע הזה בין להיות מטופלת, ולא רק מטופלת, מאושפזת עכשיו, לבין להיות סטודנטית למקצוע טיפולי היה מאוד מאוד קשה. זה מאוד שם אותי בשאלה של מה אני עושה, אם אני בכלל יכולה ללמוד את המקצוע הזה, אם זה ראוי. הרגשתי מאוד אשמה וגם תחושה ולבד, כי מצד אחד את לא רוצה יותר מדי לחשוב את זה שאת עכשיו באשפוז ומקבלת עזרה. ומצד שני, זה בא בהתנגשות עם תכנים לפעמים של הלימודים וכל מיני דברים שעולים. ואני חושבת שאני בעיקר הרגשתי במהלך האשפוזים שלי שאני קצת משחקת. שאני קצת לובשת מן מסכה כזאת של סטודנטית, מקצוע טיפולי, ואני בעצם, אני עומדת. אני מטופל, אני לא מטפל. כאילו, כל פעם עלתה לי השאלה הזאת, באיזה צד אני, על איזה כיסא אני יושבת. והרגשתי ממש אשמה שאני כאילו גם לומדת עבודה סוציאלית, הייתי צריכה. הרגשתי מקום קטן כזה, הוא מתנצל. אז אני אענה לך? תגידי, המונחים מטפל, מטופל, מונחים שהיו בתוך השאלות, או זה מונחים שאנשים הביאו? לא, שאלות שאלות. כל מה לדברו על מחבר. אבל שוב, כן, כמו שדנו אומרת, זה מונחים בעבודה סוציאלית. אז אמרתי, רגע, אני לא מתאים לה למקצוע, בגלל שכל הגבולות חדירים במקצוע, גבולות מאוד חדירים, מי המטופל, מי המטפל, ואם זה בסדר שמטופל יהיה קצת מטופל, הוא יהיה אפילו קצת נקרא לזה, אפילו מופרע, או מישהו עם קשיים. האם זה בסדר שהוא יהיה עם קשיים? האם המטפל המושלם צריך להיות בריא? האם המטפל המושלם צריך להיות נקי מקשיים, מושלם אפילו? זה היה בדימוי המקצועי שלי. היום הוא צריך להיות מושלם. זה השלב הקצת מורכב והטריקי והבעייתי, כי מי שלא עובר אותו, כי בשלב הזה הם בעצם עדיין עסוקים בסיפור שלהם. האם אני יכול, האם אני מסוגל? בשביל לעבור לשלב הבא, הם צריכים בעצם להצליח לראות את הסיפור של המטופל שלהם, של מי שיושב מולם. כן. דיברו גם על בעיות ממוקדות לא רק מבחינת הזהות, האם אני מטפל או מטופל, כאילו מה הזהות שלי, אלא יותר יהיה לי קשה, לא יודע מה, אני לא יודע אם אני אהיה מספיק יציב, אני לא יודע אם אני... כן. אם יהיה לי פתאום איזה התקף חרדה, כן. או, אני, או דברים דיברו כאלה. דיברו גם על זה, גם על קשיים אישיים שיכולים להשפיע על הלימודים שלהם, או על ההכשרה שלהם.
זה באמת איזושהי דוגמה למישהי, לא אגיד למישהי, שבנקודת זמן שבה היא הייתה, היא לא הצליחה להפריד בין הסיפור שלה לסיפור של המטופלים שלה, ובגלל שהיא חוותה טיפול מאוד חודרני ומאוד קשה ומאוד פוגע, היא לא רצתה לעשות טיפול כזה לאדם אחר, למי שישב מולה. בעצם עולה השאלה, יכול להיות שהטיפול הזה לא יתאים לה, אבל יכול להיות שהוא מאוד יתאים לאדם השני. אבל היא כל כך הייתה בתוך זה שהטיפול כשל והטיפול השאיר אותה מאוד בהרגשה רעה, שהיא לא רוצה לעשות את זה למישהו אחר. השלב השלישי זה באמת השלב שבו אפשר, הם מבינים שזה קיים, זה אפשרי, ואיך מתמודדים עם זה. וזה אפרופו חשש שאתה הזכרת. חששתי מאם אני באמת כאילו, כבר חשבתי רחוק, אז כבר הייתי הולכת קדימה כמה שנים, עכשיו כבר לא. חשבתי על איך אני אשב מול מישהו ולא אתן למה שעובר עליי לעבור אליו. כאילו אני לא רוצה להרוס מישהו. זה משהו שמאוד מפחיד אותי. אם אני המטפלת של מישהו ואם אני אהרוס אותו כאילו, אני יודעת שאני לא אהרוס. כאילו את יודעת, אבל מבחינה של האם איך שאני אתנהג, האם זה ישפיע עליו לרעה בגלל שאני מתמודדת איתו. אני לא חושבת שאני אוכל למחוק חלק מהאישיות שלי, שזה ההתמודדות עם המחלה הזאת. זאת אומרת, זה משהו שאני הולכת להתמודד איתו כל הזמן. זה שלפעמים יהיה לי את זה יותר ולפעמים פחות זה בסדר, אבל אני צריכה לדעת. אני לא רוצה לדפוק למישהו את החיים בגלל שאני מתמודדת עם המחלה הזאת. זה כבר הבנה של היתרונות, של שזה אפשרי. הבנה שאני יכול להיות מטפל, אומר ירון, שאני גם יכול ליהנות מזה. זאת אומרת, החרדה לשבת במשרד או מישהו נכנס לדבר איתי. מי אני? מה אני? עד היום הייתי להיות מטופל. עד היום, כאילו, מה הקשר שלי לזה? זאת אומרת, זה גם להחליט בין הכיסאות. זה נורא קשה. פתאום הבנתי שכן, אני יכול להיות שם בשביל מישהו. בעיניים שלי לא רק מבקשות עזרה, אלא גם מנחמות ונתנות עזרה. כן. מדבר טיפה על השלב הרביעי, שבו כבר מבינים שיש איזשהם יתרונות לידע מניסיון שלהם. לא תמיד הם הגדירו את זה כידע מניסיון, זו הגדרה שאני נותנת, אבל שיש יתרונות להתמודדות האישית שלהם. גם בעבור אחרים וגם בעבור עצמם. אני מרגיש וגם יודע כמה הדברים האלה עזרו לי ספציפית מבחינת המקצוע שלי, מבחינת להבין ולראות כל מיני דברים, שאני מרגיש את זה בהמון סיטואציות, איך אני יכולה להבין כל מיני דברים, או לראות דברים מזוויות שפחות באובייקטיביות להם. קודם כל, להיות אחד מהם, כאילו להיות מטופל בבית חולים פסיכיאטרי, להיות גם מטופל במחלקות היותר זה, להיות אחד מהם, מאוד עזר לי. זאת אומרת, הם בני אדם כמונו בסופו של דבר. לראות את הבן אדם ולראות את המצב הרגשי שלו לפחות, ולנסות כאילו לסנן במידה מסוימת את המלל ולהבין משהו לפחות על מה שהוא עובר נגיד. וזה גם דברים שאני נתקל בהם גם עוד בלימודים וגם בעבודה עכשיו. זאת אומרת, אני מרגיש שבוודאי זה עוזר לי שם. ואני אסיים עם הציטוט של טליה. שמרואה את היתרונות שלה. אז היה פעם אחת שדיברו על גישת הכוחות. אז אמרו כן, וזהו, ואלך שצריך להראות לבן אדם את הכוחות שלו והכל. ואני באה את גישת הכוחות, כן. אני חושבת שזו גישה מאוד טובה. אבל אני אמרתי, סבבה, גישת הכוחות והכל. לפעמים אתה לא רוצה לשמוע על הכוחות שלך. חרה לך, אתה נמצא במקום חרה. אתה לא רוצה להסתכל על הטוב. כאילו, ואם אתה יישב מולך מטפל שלא יבין את זה, ולא יבין שברגע זה הוא לא צריך שאני אגיד לו, כמו שאמרתי לך בהתחלה, כל הכבוד, יצאת מהמיטה. שזה טוב להגיד במסבים מסוים, אבל אתה תבין ממנו שחר לי, פשוט חר לי. ככה אתה אוהב, תגיד, חר לך, אבל תראה, הגעת לפה, זה יכול להיות שהוא יוצא לתת לך סקירה. אני אדבר רגע על הידע מניסיון. הרבה פעמים נהוג לחשוב שידע מניסיון זה בהכרח חשיפה. שאי אפשר לתת מניסיון בלי להיחשף. המחקר הזה הראה שבעצם קיים כל מיני מגוון של שימוש בידע מניסיון ולא בהכרח חשיפה. כלומר, החשיפה הייתה קיימת, אבל לא רק. ושהחשיפה והידע מניסיון הוא רק כלי אחד בארגז הכלים של איש המקצוע. וזה קצת בניגוד למחקר של יאקי, או לרוב המחקר של יאקי, שבו הידע מניסיון, או הצרכנים בלי שירות בכלל, שבו הידע מניסיון הוא בעצם הכלי המרכזי והמשמעותי ביותר בעבודה של העסק. פה זה רק אחד, כלי אחד מתוך הארגז כלים שלהם. בעצם, אם השוויתי את הקבוצה הזאת לקבוצה של סטודנטים באופן כללי, נראה שכאילו יש איזשהו מסלול של תהליך התפתחות מקצועית שצריך לעבור כדי להפוך להיות מטפל. והקבוצה הזאת של סטודנטים שמתמודדים עם הפרעה פסיכיאטרית בעצם נמצאים
על יד, והם צריכים להתחבר לכביש הראשי של ההתפתחות המקצועית. כאילו הם מתחילים את התהליך הזה צעד אחד קדימה, לפני, סליחה, צעד אחד אחורה. ונדבר רגע, אני אסכם בחיבור של המחקר למקום האישי שלי, שבעצם במקביל לתהליך שהמרואיינים עברו, אני עברתי תהליך מקביל לתהליך ההתפתחות שלהם, שבהתחלה הגיששתי, בדקתי האם זה אפשרי לחקור אוכלוסייה שאתה חלק ממנה. כזה שאלות ששאלתי את עצמי, האם זה בכלל אפשרי, האם אני לא פוגעת, האם אני לא פוגעת באיכות המחקר ואמינות המחקר. עד שהבנתי שזה אפשרי, לא רק שזה אפשרי, אלא שגם יש תרומות מסוימות. ושזה לא בא על חשבון האובייקטיביות. וזהו, זה המחקר. תודה לכם. בסוף אמרת שהקבוצה הזאת היא קבוצה שבאה, הולכת על יד, ואחר כך אמרת, באה, כאילו, מצטרפת לכביש המרכזי מצד אחד לאחור. אני לא כל כך מבינה למה האמירה של צד אחד מאחור, כאילו, זה שזה אולי עוד איזה ערוץ. הם יותר צד אחד לפני. מקביל. זה לא בדיוק מקביל. כי יש את התהליך שכל הסטודנטים צריכים לעבור באופן כללי, בין אם הם מתמודדים ובין אם לא. והם נמצאים, כאילו, בשביל להגיע למקום הזה, הם צריכים לעבור קודם את התהליך שייחודי להם. רק אם הם יעברו את התהליך הזה, הם יוכלו להתחבר ככה ל... בהקשר של החלק הייחודי, לי יש הרבה התלבטויות על הנושא הזה, כי המון, תוך כדי זה שהקשבתי לך במהלך ההצגה, כל הזמן קפצו לי דוגמאות אישיות, נגיד, שלי, שאני אין לי רקע פסיכיאטרי אישי, אבל יש לי רקע של אדם רגיל שמתמודד עם בעיות, לקחתי טיפולים מספר סבבים בחיים שלי מכל מיני סיבות, והמון פעמים אני פוגשת את עצמי בתוך האנשים, בתוך המתמודדים שאני, או בקשר עם המתמודדים שאני עובדת איתם, בכל מיני סיטואציות, זה קופץ לך ומשתחזר לך, ובא לי לתת דוגמאות אישיות שלי, ואני מתלבטת אם זה נכון או לא נכון לתת את הדוגמה האישית שלי, אם זה יהיה מודל או שזה רק ירחיק. זאת אומרת, המון המון מאוד דברים ששמת להם את האצבע, הם דברים שקורים לכל אחד, לכל מטפל, לכל אדם שהוא נמצא באיזושהי מערכת של יחסי טיפול או שיקור. אנחנו אומרים שכל מטפל מגיע מתוך המקום האישי שלו. נכון, ולפעמים יש לי הרגשה, וזאת ההתלבטות שלי אולי בא גם בהקשר הזה, שאנחנו קצת לפעמים מגזימים בלשים בעייתיות או דילמות על אנשים שבאים נגיד מהתחום מהרקע הפסיכיאטרי או על צרכנים נותני שירות, ובעצם זאת דילמות שהן אוניברסליות לכל מטפל באשר הוא בן אדם שעובר חוויות אישיות ושהוא פוגש אותם בתוך העבודה שלו. וזה אחד השאלות ככה שעלו לי תוך כדי הזה, עד כמה זה באמת, עד כדי כך, נגיד, מיוחד לאוכלוסייה הזאת, או שזה עניין של רצף, שלפעמים זה עניין של מידה. תראי, המושג המטפל הפצוע, הוא בעצם מדבר לא בהכרח על הפרעות פסיכיאטריות, אלא נכון על כאבים ועל חלקים יותר קשים של האדם. שהם אלה שמניעים אותו, או הם אלה שמאפשרים לו לתת טיפול אחר. או שבגלל זה בכלל הוא הגיע למקצוע. כלומר, לא בהכרח, אני מסכימה לך לחלוטין שזה לא בהכרח עבור פסיכיאטרי. מצד שני, המרואיינים עצמם מביאים את הקשיים ואת הדילמות הייחודיות האלה. כלומר, יש מקומות שזה באמת מתחבר ויש מקומות שזה לא, זה קושי, כאילו, אולי גם חברתי באיזשהו מקום, כי זה לא מתקבל. ואז הדילמות הן הרבה יותר קשות. אוקיי, יש לזה גם השלכות מעשיות. הרבה פעמים כשאנחנו לוקחים להעסקה אנשים צרכנים, אז יש ציפיות, נגיד יש כל מיני כללים, נוהלים כאלה של כמויות של הדרכה, וכל מיני, ורצון להתייחס לרקע הפסיכיאטרי. ויש אנשים שבאים ואומרים, לא, אני בא לעבוד, כמוך כמוני, אני לא רוצה שתתייחסו לנקודה הזאת, אפילו שאנחנו יודעים את זה. כי אין פה, אני לא עושה מזה עניין וזה, וזאת שאלה שיש לה גם בהחלט השלכות מעשיות בצורת עבודה. כן. אני בכל זאת רוצה להגיד, גם בהתייחסות למה שאת אומרת, שאני חושבת שעדיין יש הבדל מאוד גדול, כי אני חושבת שאנשים שמתמודדים עם מחלה פסיכיאטרית, הקושי קודם כל, רמת הקושי היא הרבה הרבה יותר גדולה, והם באמת צריכים לעבור איזשהו תהליך כדי להבשיל ולהגיע למקום הזה.
ולפעמים הם גם מפספסים כל מיני דברים בגלל הסיפור החיים שלהם והאשפוזים שלהם והנפילות שלהם, שהם בהחלטות שלהם הם טועים, הם לא לומדים את הדבר הנכון בגלל זה. כל מיני דברים קורים בדרך. ולהגיע, אני יכולה להגיד לך עליי, אני חושבת שאני הגעתי למקום הזה, אבל רק עכשיו, דיר בלק, כאילו הפסדתי המון המון שנים שפשוט הלכו לי לאיבוד מתוך זה שאני סובלת מהפרעה ביפולרית, שהייתי מאושפזת כבר בגיל 16, אמנם אחר כך עם רק עוד אשפוז אחד, אבל בכל זאת, זה שיבש לי את החיים, זה שיבש לי את החיים. ואני יכולה להגיד לך שבגיל 18 רציתי ללמוד פסיכולוגיה. כבר אז ידעתי שזה מה שאני רוצה. אבל לא עברתי, אז היה קונקורס, המבחן, לא עברתי את זה, והתגלגלתי למקומות אחרים. ורק היום אני נמצאת במקום הזה שיקי ומריה מידעים עליו. כן, ראה. תריבו. אנשים דיברו למה הם לא נחשפו מול ה... אני חושבת שדנה דיברה על זה, שם מדוי כמובן, על איך ש... כאילו, בגלל, הרבה פעמים היא אמרה, לא הבאתי דוגמאות, אבל הרבה פעמים היא אמרה, שיעור למשל שמדברים על הפרעות אכילה, היא אמרה, אני רוצה לקרוא שלהגיד את זה, לא נכון, אני יודעת אחרת. והיא לא עשתה את זה. בגלל פחד, מצד שני, היא כן היה לה ניסיון להילחם בסטיגמה במערכת, אז היא כן נחשפה, אבל במינונים מסוימים. כן. כן, וקצת בכיוון הזה, מה שחסר לי פה זה, בשיח הזה, זה בעצם, זה סטודנטים שלומדים בתוך ארגון, שבעצם אנחנו לא יודעים אם יש תמיכה בידע מניסיון. אפילו הם לא מדברים, אני לימדתי הרבה שנים בעבודה סוציאלית. בניגוד למה שאת אומרת, אבל למשל, יש לא מעט אנשים שבאים ללמוד עבודה סוציאלית, כי הם באים מתוך זה שהם חיו בעוני. הידע שיש להם על לחיות בעוני, ובכלל לא מדובר בעבודה סוציאלית. אין לזה שום לגיטימציה, ולא מעודדים את האנשים לחלוק את המינים שלהם, לבוא וללמוד מה שהם לומדים מתוך שימוש בניסיון האישי. ולכן יש פה, בדיאלוג הזה, האנשים האלה לומדים במקומות, וזה לא רק בעבודה סוציאלית, זה בהרבה שהם לא יודעים איך הקהילה הזאת של המטפלים, דרך האוניברסיטה, דרך הולך לקבל אותם, וכל הזמן מקבלים מסרים שזה לא... מסרים כפולים. מסרים כפולים, ולפעמים, בגלל זה שאלתי על החלק הפורמלי, יש ממש לפעמים מחסומים אובייקטיביים שלא נותנים לאנשים ש... אני חושבת שבסיעוד יש חוקים. יש בכל מיני מקצועות. כל המקצועות הרפואיים. כן, כן. חוץ מעבודה סוציאלית עושה. כן. במצבים מסוימים יש, אבל לא בקבלה. יש עוד שאלות? רק עוד שאלה אחת. אפשרי שכל החומר שלך יהיה מוצג ולא רק התקציר. אני חושבת שזה צריך יותר זמן. לא, לא פה, אני... יש לי שאלה. אני צריכה לחשוב על זה, אני אגיד לך בקנות, כי אני באמצע של כתיבת מאמר, וזה קצת... אבל זה יהיה באיזשהו שלב, זה כן יהיה נגיש. ומי ש... אם יש פניות באופן אישי, אז אני... זה מעניין. אם יש פניות באופן אישי של מישהו שמעוניין לקבל את כל החומר, אני בשמחה, רק לא להפצה גלובלית. כן. ישור לי, בזמן שעשית את העבודה, את עבדת כבר. זאת אומרת, האם את כחוקרת כבר השלמת את ה... תהליך שלך, או שהיית בעצם באותו מקום, מה? כן, אבל אני, כשעשיתי את ה... התחלתי, בעצם אני אגיד שהתחלתי את המחקר עוד לפני שהתחלתי תואר שני. כלומר, את הסקירה, את הרצון למחקר התחיל בי כבר בעבודה הסוציאלית, ואז באמת, כשהגעתי לתואר השני, כבר הייתי עובדת סוציאלית, וכבר התחלתי בעבודה באנוש, וכאילו כבר לא הייתי סטודנטית, הייתי סטודנטית למקצוע שיקומי, בואי נגיד, אבל הייתי כבר במקום שעובד, שמזהה את עצמי
כאילו אחרי ההתפתחות המקצועית מסוימת, אבל התפתחות אישית. אז אני אמשיך את השאלה, אז חלק מהאנשים את אמרת שהם הכירו אותך. כן, לא הכירו אותי אישית, הכירו את הסיפור שלי. הם ידעו שאת מתמודדת, הם ידעו שאת... לא שאלו אותך את זה? שאלו. ו? שאלו. מה עניתי להם? אני חושב שזה לא היה מדבר לי, אבל הייתה מישהי ששאלה אותי איך זה בשבילך. היא אמרה שהיא קראת המאמרים שלי. היא אמרה, זה, ואת ככה, ואת ככה, ואת סליחה, ואת לא, לא. כאילו, יש צדדים, יש בי גם צדדים של תחושות, וגם צדדים של כוחות, ואני נסעה לנוע בין שניהם. השאלה היא בעצם עד כמה יש את הצורך כאילו באמת לקהילה מקצועית של אנשים שהם עשו את המעבר הזה. או עשו את התהליך, אני לא חושב שזה מעבר, אבל עשו את הדרך הזאת. זה אחת מהמסקנות של המחקר. שצריך? שכן, שכן. כי לא תמיד, אני קצת אסתה, ויש פה נציגה מצרכנים בני שירות שתוכל לתקן אותי, אבל המודל של צרכנים בני שירות בארץ מבוסס על הידע מניסיון, ופחות על הידע המקצועי. וזה חלק בפאזל, הידע המקצועי, זה חלק מאוד חשוב מהתהליך שהסטודנטים עוברים. הם שואלים את זה, אנשים שהם אנשי מקצוע. כן, אז הידע המקצועי והנפגש עם הידע המקצועי שלפעמים סותר את מה שהם מרגישים באופן אישי, הוא זה שלא מדובר, גם לא בארץ, גם לא בכל של סרטנים. אני רק אגיד שאנחנו מתכננים לתוך קבוצה של אנשי מקצוע שהם צרכנים נותני שירות, בשביל באמת לראות איך מתייחסים לסוגיות הייחודיות האלה. אני חושב שזה לא בא מהקהילה, אלא מהאנשים עצמו. אני חושבת שהם הרבה פחות מקסיפים. איזשהו מקום. אבל יש בעיה כזאת שזה ים שפעיל איזושהי קהילה. אבל באנונימיות, זה ממש באנונימיות. זה בדיוק הנקודה. יש, הם לא מקסיפים. וגם כמו שמקס אומר, יש, לא, כן. אתה אמרת, יש, אם יש, ברגע שיש איסור לעבוד במקצוע, איסור חוקי לעבוד במקצוע כשאתה מתמודד עם הפרעה פסיכיאטרית קשה, אז איך אפשר לחזק? איך אפשר לבנות קהילה? כלומר, זה סותר את עצמו. אבל המפגש עם סוגי הידע הוא מפגש מאוד מעניין, ויש לי ניסיון ללמד כיתות שיש אנשים שבאים מידע אישי, והקושי שלהם להיפתח לידע אחר הוא אמיתי. ובכלל להקשיב, למשל, על ידע שבא ממחקר, או ידע שבא מתחום אחר. זה לפעמים לא פשוט שהם חושבים שהידע האולטימטיבי זה הידע מניסיון. יש פה מאבק בין סוגי הידע שהוא למורה הוא לא פשוט. זה לא פשוט, זה לא פשוט. זה אנשי המקצוע, כאילו. תודה רבה. תודה. טוב, אנחנו נצא להפסקה עד 3:40, ואחר כך נמשיך עם הפאנל, אוקיי?